דניאל, לאן אנחנו נוסעים ביום שישי שבוע הבא? רגלם? אני רוצה לקנות נעליים יפות, סליחה. עזוב את הנעליים היפות, סליחה. תגיד לי מה... את מי אנחנו נראה במעבדה? אני אקנה לו סיכה פה. למי? לאסי. אני אקנה לו קשת ציוני. הוא חטוב. ומה עם החבר של ג'ולי? דורון 1980. ג'ולי! איפה היא? איפה ג'ולי? אני עכשיו הולך לאלינה. אני אגיד לה שיש לו אותם צבעי שיער כמו לג'ולי. לא, אני רוצה שתעשה עכשיו... אנחנו צריכים לדבר עם גיטלי קודם. דניאל, תקשיב. אני רוצה שתעשה לי היי. עכשיו. בואי. אבל מה, תאכלים את זה כל השלושה ימים האלה. עכשיו אחרי הוודקה אני אעשה לך מה תעשה? נראה, אנחנו 3 ימים מתחרפנים מה אני ברבי. נראה, 3 ימים אנחנו יוצאים מדעתנו, למה זה? נו, מה לעשות, כי נורא כיף פה. נורא כיף פה, אין אפילו אופו, לא שיר אחד של אופו לא שמעתי. תקשיב, הם משדרים פה ב-MTV שירים. של פעם. מה זה של פעם? כי אסור... תאר לך היינו שמים להם את ג'ולי.